שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לענות על שאלה ששואלים אותי כל כך הרבה פעמים ואני כל הזמן עונה עליה, אבל נראה שזה עדיין לא ברור, אז אני מכינה על זה סרטון במיוחד רק על זה. איך לצאת ממצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. כל הזמן שואלים אותי מה הפתרון לצאת ממצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. הפתרון מאוד פשוט להבנה, אבל לא קל להוציא אותו לפועל וצריך לעשות תהליך כדי להגיע למצב הזה שיוצאים מדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. צריך להבין שדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה מצב דיסוציאטיבי שמגיע ממנגנון הגנה, מהמוח שלנו, מהאמיגדלה, שמפרשת סכנה. כלומר, המוח שלנו מפרש את המצב, את החיים שלנו, את הסיטואציה, מפרש את זה שאנחנו נמצאים בסכנה, ולכן הוא מפעיל את המנגנון הזה, המנגנון ההישרדותי, הדיסוציאציה, שבעצם מנתקת אותנו מהרגשות שלנו, ממשמעות, מהחשיבה ההגיונית, מהכל. ואז כל הדברים נראים לנו מוזר בגלל זה. אנחנו מסתכלים על דברים והם לא נראים לנו רגיל, אנחנו לא מרגישים אותו דבר, אנחנו רואים אנשים שאנחנו אוהבים וקרובים אלינו והם לא מרגישים אותו דבר, הם לא נראים לנו אותו דבר, זה נראה מוזר, אנחנו מרגישים מוזר. אז זה בגלל שהמנגנון הזה פועל, מנגנון שבא להגן עלינו. בעצם המוח אומר יש סכנה, הוא מפעיל את המנגנון ההישרדותי, שברגע שהסכנה מאוד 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 מסוכנת, מאוד עוצמתית, קשה לנו להתמודד איתה, קשה לנו להכיל אותה, אז על מנת שנשרוד, המוח מפעיל את המנגנון הדיסוציאטיבי בעצם של הניתוק, שיכול להתפרש כדה-פרסונליזציה או כדה-ריאליזציה או כשניהם ביחד. העניין במצב הזה, הדרך לצאת מזה, זה פשוט לסגור את המנגנון. ברגע שהמנגנון ההישרדותי ייסגר, אז לא נצליח את הדיסוציאציה, את הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז בעצם אנחנו צריכים להסביר למוח שלנו שאנחנו בטוחים, שאנחנו לא בסכנה, אלא אנחנו בסביבה בטוחה, שאין חשש לחיים שלנו. ברגע שאנחנו מספרים למוח שלנו שיש חשש לחיים שלנו, או שאנחנו בסכנה ודברים כאלה, אז המוח ממשיך את התופעה של הדיסוציאציה, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. איך אנחנו מביאים את המוח למצב בטוח? אז קודם כל אנחנו צריכים להבין מה מתפרש כמסוכן. הרבה פעמים אנחנו לא מודעים למה שמתפרש אצלנו כמסוכן, ולכן אנחנו ניגשים לאיש מקצוע שיוכל להסתכל על התמונה ולהבין איפה הפרשנות של הסכנה. אם היה כל כך קל להבין מה הסכנה, אז כנראה שיש באמת סכנה. אבל זו הבעיה, בגלל שאין באמת סכנה, אנחנו נמצאים במצב דיסוציאטיבי שנמשך, כי אין סכנה והמוח מחפש את הסכנה. כלומר, אנחנו מעבירים מסר למוח שאנחנו בסכנה, אבל זה לא ספציפי על מה הסכנה. ולכן גם יהיו מחשבות מוזרות, כי המוח בעצם מחפש את הסכנה הספציפית. איפה הסכנה? אז כל הזמן יהיו בדיקות ויהיו שאלות ויהיו כל מיני מחשבות. כל דבר יהיה מסוכן, כי הסכנה היא לא מכוונת על משהו מאוד מאוד ספציפי. אז אחרי שהבנו שצריך בעצם לסגור את המנגנון ההישרדותי, בואו נבין איך עושים את זה. אחרי שהבנו מה הסכנה, אנחנו צריכים להבין שאין שם סכנה. אנחנו צריכים לבנות את הביטחון שלנו הפנימי שאנחנו בטוחים. זה דבר מאוד חשוב. תחושה שאנחנו בטוחים. תחושה שאנחנו בשליטה. כי כל הדבר הזה בדרך כלל מגיע מחוסר אונים, מהפחד לאבד שליטה, כי הייתה חוויה של איבוד שליטה. והדבר השלישי זה ודאות. שאנחנו בוודאות שהכל בסדר איתנו, או שהכל בסדר עם העתיד, או שאנחנו לא משתגעים, או דברים כאלה. זאת אומרת, איפה שיש חוסר ודאות, ליצור ודאות. מה שכל זה יעשה, זה ייצור לנו את הביטחון הפנימי, הרוגע. הביטחון זה יהיה המענה לסכנה, זה בעצם ההבנה שאין סכנה, זה יהיה המענה לסכנה, הביטחון. זה ייצור רוגע, שליטה, הכל בסדר, ואז אנחנו גם בונים את ההמשך, את העתיד, כדי לא להיתקע ולשים את התחושה של הדה-פרסונליזציה והדה-ריאליזציה כמרכז חיינו. וזה הדרך לצאת מדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אלה הדברים שצריך להגיע אליהם.
אין לזה פתרון מעכשיו לעכשיו, אין לזה פתרון מהרגע להרגע. זה לא שצריך לקפוץ על רגל אחת 3 פעמים וככה נגיע לזה. זה התהליך שצריך לעשות. כדי לצאת מהמצב של הניתוק, צריך שהמוח שלנו יבין שאנחנו לא בסכנה. כדי שהמוח שלנו יבין שאנחנו לא בסכנה, אנחנו צריכים ליצור תחושה של ביטחון, שליטה וודאות, וזה התהליך שצריך לעשות. צריך להבין למה אין את התחושה הזאת, מה קרה, על מה זה יושב, מה גורם לזה, מה הסכנה שהמוח שלכם מפרש, לפתור את הדברים האלה, ולעזור לעצמנו גם לשחרר כל מיני הורמונים טובים שיעזרו לנו, סרוטונין, דופמין, אוקסיטוצין, ככה גם להעלות בנו רגשות טובים, כדי גם לאזן אותנו שאנחנו לא כל היום נהיה בחרדה. ואז אנחנו בונים את העתיד ומתאזנים וחוזרים לעצמנו, חוזרים לחיים שלנו. אפשר לחזור לעצמנו אחרי דבר כזה, זה לא משהו שצריך לסבול ממנו כל החיים. אפשר לחזור לעצמנו, אפשר לחזור לחיים שלנו, לשגרה, להגשים את עצמנו, ליישם את עצמנו. רק צריך לעשות באמת את התהליך. והעניין הוא שהרבה פעמים אנשים אין להם את הידע ואת הכלים לעשות את זה לבד. והם נשארים בתוך לופ עם עצמם. והם לא מצליחים לצאת ממנו. כי חסר להם את הידע ואת הכלים איך לעשות את התהליך הזה. בגלל זה אני ממליצה, ולא רק אני, הרבה אנשים שיצאו מזה, ממליצים לגשת לאיש מקצוע כדי לקבל את העזרה איך לעשות את התהליך הזה, להגיע למצב שבו אתם מרגישים שוב ביטחון. ביטחון, אני לא מדברת על ביטחון עצמי, אלא כמובן אני מדברת על ביטחון, תחושה של ביטחון. safe, to feel safe, להרגיש safe, להרגיש בטוחים, שאין סכנה לחיים שלי. אז בעצם צריך לדעת רק לעשות את התהליך, בגלל זה אני ממליצה לגשת לאיש מקצוע שיעזור לכם לעשות את התהליך, שתרגישו שאתם בטוחים. ברגע שתרגישו שאתם בטוחים, שזה הדבר העיקרי החשוב, אז המוח לא יצטרך להיות בהתגוננות הזו של הדיסוציאציה, של הדפרסונליזציה והדה-ריאליזציה. בגלל שהוא יבין שהוא במצב בטוח ואין סכנה. אני מקווה שזה עזר לכם וזה ענה לכם על השאלה. אם יש לכם עוד שאלות, תכתבו לי אותם כאן, ואני אצור עליהם עוד סרטונים, או אענה לכם פשוט בתגובה. ואם אהבתם את הסרטון וזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שזה יעזור לעוד אנשים. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. ונראה אתכם בסרטון הבא. ביי!